שלום רב, זהו עדכון על אנשי קשר בהזמנות רכש. פיתחנו אפשרות חדשה להוסיף אנשי קשר בהזמנות רכש, כך שיופיעו ב-PDF גם מודפס וגם שנשלח למייל. על מנת לתפעל את העניין צריך להיכנס להגדרת פרויקטים, לבוא לפרויקט מסוים, לעשות עדכן, ופה בעצם צריך להוסיף אנשי קשר, למשל מנהל עבודה, שם שלומי, כתובת דואר אלקטרוני לא חובה, אפשר לעשות 1@gmail.com, לרשום את הטלפון 054 וכך הלאה, ולעשות שמור. אפשר להוסיף גם 10 אנשי קשר, אך בתוך הזמנה ניתן לבחור רק 2. מנהל עבודה 2 לדוגמה, אבי, טלפון, ואותו דבר אני עושה, אני יכול לרשום כמובן את המייל האמיתי של האדם, אבל אין בזה צורך, ואני עושה שמור. לאחר ששמרתי 2 מנהלי עבודה, אני יכול עכשיו בהזמנות רכש, כשאני עושה הזמנה חדשה, בוחר איזשהו ספק, ופה אני בוחר את הפרויקט שהוספתי לו. ברגע שבחרתי את הפרויקט, תשימו לב, אנשי קשר, ניתן לבחור אנשי קשר, ופה אני בעצם בוחר 2 אנשי קשר, כותב פריט שאני צריך, יחידות, כמות, מחיר, וברגע שאני מפיק את ההזמנה, אז אתם יכולים לראות בעצם בתוך ההזמנה, בהמשך לפרויקט יש עכשיו את אנשי קשר, ליצור איתם קשר כשהמשאית מגיעה לפרויקט. זהו, ככה בעצם מוסיפים אנשי קשר, שיהיה לכולם בהצלחה.